שלום לכם, שמי דוקטור אלון הסגל, והיום אנחנו נדבר על יחסי מכונה, אדם, שוק העבודה העתידי, ומקצוע שלכם, הניהול העסקי. אז מה נלמד היום? נלמד היום קצת על טכנולוגיה חכמה. מה זה בכלל טכנולוגיה חכמה? כיצד הטכנולוגיה משפיעה בכלל על בני אדם? הרי קיים קשר בין התנהגות אנושית לטכנולוגיה. אנחנו נלמד היום קצת על הקשר, נלמד היום על הטכנולוגיה. אנחנו נלמד גם שאם יש השפעה כזאת, אז בוודאי גם כל תעסוקת העתיד תשתנה, ואנחנו נראה גם איך זה משפיע, וכמובן אנחנו ננסה להבין מהם המיומנויות והכישורים שנצטרך לעתיד כדי להתמודד עם אותם מקצועות בשוק העבודה. אז קצת על הטכנולוגיה החכמה, בואו נתחיל. הסבר הראשון שאני רוצה להתחיל איתו, זה בכלל למה טכנולוגיה ובני אנוש. אז הכל התחיל בזה שהיינו צריכים להתמודד עם איתני הטבע. מהרגע הראשון שנוצרנו, היינו במערות, כבר יש איתני טבע. איתני טבע יכולים להיות חיות, איתני טבע יכולים להיות רוחות, סופות, אש, כל דבר שהוא. כדי להתמודד עם איתני הטבע פיתח האדם כבר מההתחלה את השימוש באבן, את ה... ‫אילוף האש, מקלות, ‫השתמש בעזרים, שהם בעצם היו הראשונה, הטכנולוגיות הראשונות. ‫הטכנולוגיות האלו שדרגו את כוחו מיד ‫כלפי החיות האחרות וגם כלפי הטבע. ‫זה לקח אלפי שנים, זה לא הלך מיד, ‫אבל חשוב מאוד להבין ‫שבעצם בלי הטכנולוגיות ‫לא יכולנו להתמודד ‫לא עם הטבע ולא עם החיות. ‫עם הטכנולוגיה... כבר מההתחלה יכולנו להתחבר בני האדם אחד עם השני ולהתמודד גם עם החיות וגם עם הטבע. החיבור הזה בין בני אדם לא היה אצל כל סוגי האדם שהיו קיימים בהתחלה. השימוש בטכנולוגיה גם לא התפתח אצל בני האדם שהיו בהתחלה. נכון, היו כחמישה סוגים לפחות של אדם באותו זמן, סוגים שונים. אולי אתם מכירים את הנידרטלי. ההומו ספיאנס זה אנחנו, ויש עוד האדם הזקוף, האדם היושב, כל מיני סוגים ש, של, של אדם שניתנו להם כמובן שמות, וכל אחד מהם מתנהג אחרת. התברר שמי ששרד, בני האדם, אנחנו, ההומו ספיאנס, גם השתמש בטכנולוגיה, גם ידע להשתמש בטכנולוגיה כדי לתקשר בין... בני האדם ולהפוך להיות קבוצה, וזה הקהילה היא מאוד מאוד חשובה, אנחנו נדבר על זה בהמשך, וגם להתמודד כמובן עם איומים מאוד מאוד משמעותיים. השלב הבא אבל היה מאוד מעניין. מהרגע שבני אדם השתלטו על האש, מהרגע שבני אדם התחילו לבנות כלים, הם שינו את הסביבה. זאת אומרת, הם לא רק התמודדו עם הסביבה, הם גם שינו אותה. עכשיו, כשאתה יכול להבהיר אש היכן שאתה רוצה, אתה יכול לשנות את זווי הקרקע. אתה יכול להוריד יערות, לשרוף אותם, לבער אותם ולעבוד שם. אתה יכול לשרוף חומרים ולהפוך אותם לחומרים נוקשים, לבנות איתם בניינים שנשארים לאורך זמן. אתה יכול להפוך אותם לכלי לחימה. כל דבר שהוא ניתן עם הטכנולוגיה וכמובן... כל טכנולוגיה כזו השפיעה על הסביבה ושינתה אותה. שינתה אותה עד כדי כך שבני האדם, כמובן, לאורך השנים התחילו לחשוב שאנחנו לא באמת צריכים לחיות לפי התנאים של הטבע. אנחנו יכולים לשנות את התנאים האלה. אנחנו יכולים לשנות את דרך החיים שלנו. השלב הבא, כפי שאתם רואים כאן, הצורך בהתמודדות עם איומי הטבע באמצעות הטכנולוגיה, ואז הגענו למסקנה שאם אנחנו מתמודדים עם האיומים האלה טוב יותר, כאשר אנחנו בקהילה, כאשר אנחנו בקבוצה, אז אנחנו גם צריכים לתקשר בתוך הקבוצה, ואז התחילו להתפתח טכנולוגיות ‫שהן לא רק היו כדי לעזור לנו להתמודד עם הסביבה, אלא גם כדי לעזור לנו להיות חברה אחת אנושית. ‫טכנולוגיות התקשורת. טכנולוגיות שיתוף ידע, זה נקרא ICT, Information, Communication, Technology. כל הטכנולוגיה הזאת שמתפתחת, <coughs> היא לא רק משנה את הסביבה, היא משנה גם את היחסים בין בני האדם. והיחסים בין בני האדם משתנים מאוד ככל שטכנולוגיה חדשה מגיעה. תחשבו, אם יש לבן אדם רמקול ביד, או יש לו טלפון חוטי שקשור לקיר או למקור מתח, או יש לו סמארטפון נייד, התקשורת היא אותה תקשורת, העברת המסרים היא אותם מסרים, אבל היא נעשית ממקום אחר, היא נעשית תוך כדי תנועה היום, היא נעשית באופן גלובלי, זאת אומרת, אני יכול לתקשר ממדינה למדינה. הדברים האלה משנים את שיטת ניהול העבודה שלנו, את ניהול הזמן שלנו. את המרחק שאנחנו צריכים לעבור כדי לתקשר. אנחנו לא צריכים היום לעבור מרחק, הנה, אני מתקשר אליכם באופן ישיר כשאתם <coughs> נמצאים בבתים שלכם, וזה עובר מהר, וזה עובר טוב, ואנחנו מתקשרים, והנה, כל כך הרבה אנשים ביחד. זאת אומרת, שיניתי הרגע גם את כמות האנשים שאני יכול לתקשר איתם בשימוש במצלמה, זום, טכנולוגיה דיגיטלית. אם כך, עד רגע הזה אנחנו מבינים שיש כאן שני שינויים משמעותיים. השינוי הראשון זה השינוי של כל הסביבה. אם תסתכלו איפה אתם יושבים עכשיו, כל אחד ואחד מכם, תסתכלו על הקירות, תסתכלו על המחשב, אתם תראו שאין טבע סביבכם. אתם יושבים בחדר, אתם יושבים אל מול טכנולוגיה, אתם שולטים על האור, אתם שולטים על המזגן, על מזג האוויר, יש לכם הכל מרוצף, יש לכם כיסאות מרופדים, בטבע אין דבר כזה. בטבע לא הייתם יכולים לשבת כל כך הרבה זמן, לתקשר עם כל כך הרבה אנשים לאורך מרחקים כאלה גדולים וגם לשתף מצגות. זה פשוט הכל טכנולוגיה, והנה, גם שינינו את הסביבה שלנו וגם שינינו את היחסים בינינו, את התקשורת בינינו. המשמעות היא שאם הטכנולוגיה לפניכם עזרה לנו בני האדם למול החיות, למול הטבע, נתנה לנו יתרון, העבירה אותנו, איך שאנחנו קוראים, לפסגת שרשרת המזון. אנחנו בעצם טורי העל. אנחנו אלו ששולטים על כל, ה... על כל השטח כמעט. כמובן, אם אני אתקל בנמר פנים מול פנים, הסיכוי שלי לצאת מזה חי או לשרוד הוא די נמוך. אבל אם הנמר ייתקל בקבוצה של אנשים שיש להם טכנולוגיה ביד, הסיכוי שלו לשרוד נמוך מאוד. וזה מה שאנחנו עושים. אנחנו באים כקבוצה. ‫ואנחנו באים עם טכנולוגיה. ‫שני הדברים משתנים, ‫גם הסביבה וגם היחסים בינינו. ‫אבל זה אומר שאם כלפי הסביבה ‫אני משתמש בטכנולוגיה ‫ואז יש לי יתרון עליה, ‫אז גם בתוך החברה. ‫מי שיודע להשתמש בטכנולוגיה, ‫מי שיודע לתקשר, ‫מי שיודע להפעיל את הקבוצה נכון, ‫יש לו יתרון חברתי, ‫יש לו יתרון גם על אחרים. ‫הוא יוצר פער שנקרא פער דיגיטלי. אבל הפער הדיגיטלי מאפשר לו להיות חזק יותר, מהיר יותר, לתקשר עם יותר אנשים, לתקשר מרחוק. בקיצור, אנחנו בני אדם התחלנו להבין שהטכנולוגיה משפיעה עלינו, עוזרת לנו, מעצימה אותנו, משנה את הסביבה, אבל גם נותנת לנו יתרון גם על הטבע וגם על האחרים. אם כך אנחנו מבינים מדוע הנושא של היום הוא התעסוקה העתידית, והכישורים הנדרשים כדי למצות אותה. אנחנו יודעים שהסביבה תשתנה, אבל אנחנו גם רוצים להבין מה אנחנו צריכים ללמוד, איך אנחנו צריכים להתפתח כדי להיות הראשונים, הטובים ביותר בעולם התעסוקה העתידי. ואז בעצם אנחנו חוזרים תמיד באיזשהו מעגל. הטכנולוגיה מתפתחת או טכנולוגיה חדשה מתפתחת, אנחנו שולטים על עוד פיסה מהטבע, אנחנו משנים את היחסים בינינו, אנחנו יודעים להשתמש בטכנולוגיה. אנחנו משפיעים עם הטכנולוגיה לסביבה, מעצימים את עצמנו ומקבלים את היתרון שאנחנו כל כך רוצים אותו. אז האלמנט החשוב מאוד, או המסקנה החשובה שיש לנו ממה שעכשיו, נקראת טכנו-יוטופיאניזם. ככה זה נקרא. המשמעות היא הטכנולוגיה כפתרון להכול. ככה אנחנו, בני אדם, סוברים היום. שימו לב, העולם המערבי שיש לו טכנולוגיה, הוא מתקדם הרבה יותר. הטכנולוגיה תיתן לנו את הפתרון לכל. ואכן, יש מחקרים שערעו את זה. מחקרים שחברות עשו על אלפי שנים כדי לראות את הקשר בין טכנולוגיה לבין תוחלת חיים. זאת אומרת, עד כמה האנשים שהחזיקו בטכנולוגיה העלו את איכות החיים ואת זמן החיים שלהם. והתברר שמי שהחזיק בטכנולוגיה חי יותר וחי יותר טוב. אבל יותר מזה, הוא גם החזיק בידע לאורך זמן וקיבל יתרון. אם כך, קודם כל, אנחנו מכורים לטכנולוגיה. גם מי שמפחד מטכנולוגיה, מכור אליה. אנחנו לא שמים לב, אבל גם מי שההורים שלנו, שנורא מפחדים מטכנולוגיה, או מפייסבוק, או מאינסטגרם, או עכשיו מטיקטוק, הם באמת... משתמשים בוואטסאפ כל הזמן. זה פשוט עניין של תרבות, זה עניין של מה אתה משתמש. לא באמת מפחדים מטכנולוגיה, פשוט מפחדים מהשינויים, פשוט מפחדים כל פעם שמגיע משהו חדש, אבל הטכנולוגיה עוזרת לנו. כמו שאמרתי לכם, השליטה על הטכנולוגיה היא גם שליטה על איכות החיים, היא גם שליטה על משאבים, וזה חשוב. זה לא רק אנשים שיש להם יותר טכנולוגיה, שולטים על יותר משאבים. תראו את החברות גם. חברות ענק, חברות הניו-מדיה, גוגל, פייסבוק, אמזון, אלה חברות גדולות מאוד שמשתמשות בטכנולוגיות מאוד מתקדמות, והן שולטות על הרבה מאוד משאבים. הן שולטות על כמעט רוב המשאבים שיש בעולם, בעולם המסחר היום. האנשים שיש להם את המשאבים גם חיים יותר. הנה, אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה של מגפה, ובתקופה הזאת למי שיש יותר כסף יכול לחיות יותר ברווחה. הוא פחות צריך לדאוג עכשיו להישרדות שלו עצמו, שבוודאי אתם שומעים שיש הרבה אנשים שדואגים להישרדות. הוא יכול להמשיך הלאה, ליצור, לבנות ולייצר לעצמו עוד שליטה. וזה מה שקורה. האלמנט הנוסף הוא שכל אחד מאיתנו שידע לחבר את עצמו לתעסוקה שיש בטכנולוגיה ולדעת להשתמש בטכנולוגיה ולנצל את הטכנולוגיה לטובתו, יעלה את איכות החיים שלו מייד, כל אחד מאיתנו. והמסקנה השלישית אומרת שהדבר נתון לכל אחד ואחד מכם. זאת אומרת, אם תדעו מהי הטכנולוגיה הנכונה ואיך להשתמש בנכון, באותו עיסוק, מקצוע או תפקיד שאתם תהיו, אתם על המקום כבר ביתרון על אחרים. וזה אחד המסרים הגדולים ביותר של כל המחקרים שנעשו עד היום. אז בואו ננסה להבין איך התפתחה הטכנולוגיה. אם תשימו לב, אתם תראו שבתחילת הדרך, אחרי שהמצאנו את הגלגל, הטכנולוגיה הייתה מושתתת הרבה יותר על כוח זרוע, על שרירים. אז okay. גם היו הבדלים בין נשים לבין גברים, מכיוון שגברים נולדים חזקים יותר. אז גם היו הבדלים בין גברים מאוד חזקים לגברים פחות חזקים. אז גם היה הבדל בין גברים חזקים שיודעים להילחם לבין אלה שפחות יודעים להילחם. ואם תסתכלו בשתיים, אתם תראו אלמנט מאוד מעניין. אנחנו משם עברנו לשימוש במנוע. זה היה בסביבות המאה ה-19. ברגע שהתחלנו להשתמש במנוע, הכוח הפיזי ירד בערכו. האדם שיודע לרוץ מהר או ללכת מהר, שבשלב הראשון היה מאוד חשוב, בשלב השני ירד בערכו. ופתאום הכישורים שאנחנו צריכים עכשיו הם כישורים טכניים, לנהוג נכון, לראות את הכביש. להעמיס נכון את העגלה מאחורה באמצעות מנוף. ואז עברנו למספר שלוש, אם תשימו לב, למשאית הגדולה. ואז אנחנו מבינים שמי שיש לו צים משאיות, יכול לשנע הרבה יותר סחורות. והתחבורה הזאת היא תחבורה שמאפשרת לנו להעביר המון ציוד ממקום למקום. זאת אומרת, מי שיודע להשתמש, לנהל פס ייצור, שיודע להשתמש בכמה שיותר משאבים וכמה שיותר מהר, ‫יהיה תעשיין חזק יותר, עשיר יותר, פתאום אנחנו צריכים מדע, פתאום אנחנו צריכים שכל, ואז הפערים בין בני אדם מצטמצמים, או אולי אחרת, הפערים עוברים למקום אחר, כבר לא פערים בין אה, גבר לאישה, מכיוון שלא צריך כוח. ‫שכל יש את אותו דבר. הפערים בין אלה שיודעים טכנולוגיה ‫אלה שיודעים פחות טכנולוגיה, ‫אלה שיודעים, ‫אלה המהנדסים המדענים שיודעים... לייצר פס יצור תעשייתי לבין אלה שלא, אלה שיודעים לנצל את החומרים ולעבוד איתם, לאלה שלא יודעים. שם נוצר הפער. ואז אנחנו מגיעים לשלב הרביעי ואנחנו מגיעים לרכבת. הרכבות הגדולות עם כל כך הרבה כוח ומסע ויכולת לסחוב את הכל איתם, עברו ממקום למקום ושינו עוד פעם. ואז הגענו לחמישי עם האוניות הגדולות, ובשלב הזה אנחנו כבר מגיעים למכוניות אוטונומיות. עכשיו הכתר הוא בכלל לא לנהוג, חבר'ה, כל מי שלמד נהיגה בעוד חמש עד עשר שנים לא יצטרך את זה, הוא יצטרך כן לדעת לקרוא את המרחב, הוא יצטרך לקרוא את הנתיבים, הוא יצטרך לדעת איך להגיד למכונית החכמה האוטונומית לאיפה לנסוע. כל הטכנולוגיה משתנה לנו, אנחנו עברנו מטכנולוגיה של כוח לטכנולוגיה תעשייתית לטכנולוגיה דיגיטלית, ובשלב הרביעי, השלב של הטכנולוגיה התעשייתית, אנחנו מתקדמים ואנחנו מגיעים למאה ה-21, ובמאה ה-21 יש לנו מגוון של טכנולוגיות שכל אחת מהן משנה לחלוטין את דרך החשיבה שלנו. יש לנו פתאום מידע שנמצא בענן והולך איתנו לכל מקום, אנחנו יכולים להשתמש בסמארטפון ולהגיע למידע מכל מקום. אנחנו יכולים לנתח את המידע באמצעות ניתוח מידע לנבא את העתיד. אנחנו יכולים להדפיס היום... ב 3 d שלושה ממדים, זאת אומרת, תעשייה שיש לה פס ייצור, בסוף הפס ייצור היא צריכה לפתח את המוצר שלה, אבל תעשייה אחרת שיש לה מדפסת תלת מימד, לא צריכה לעשות את זה. היא פשוט מכניסה פנימה את הדרישה ומוציאה מיד את המוצר. יש לי... אדם שמטפל בחשמל ברכב שלי, שכשאני בא אליו, הוא לא צריך לעשות הרבה, הוא פשוט צריך לדעת לאבחן נכון, ללכת למדפסת תלת מימד שלו, להדפיס לי את החלק באותו רגע ולתקן אותו. וזה עובד מצוין, הוא מרוויח הרבה יותר כסף מכיוון שהכול בא לו בקלות, אני מרוויח הרבה זמן, אני לא צריך לחכות למוצרים שהם הגיעו. ואז אנחנו מגיעים להביא עוד שועל ריאליטי, שהוא עכשיו רק בחיתוליו, הוא רק בהתחלה. אבל העתיד שלו יהיה שכל מערך הלמידה שלנו ישתנה. אנחנו לא צריכים אפילו לשבת מול הזום אם אנחנו יכולים להיכנס לעולם וירטואלי ולהתחיל ללמוד שם הכל מחדש בצורה חווייתית, כאילו טבע. שימו לב עד כמה הגענו לכאורה לשליטה על הטבע, שאנחנו יכולים להפוך אותו לדיגיטלי. והנה עכשיו אנחנו בעידן של הבינה המלאכותית. העידן של הבינה המלאכותית משנה לחלוטין גם את התפיסה של תהליכים אוט... אוטונומיים, אוטומציה בתעשייה. ניתוח מידע וקבלת החלטות. והנה שימו לב שהמרחב האישי שלנו משתנה. משתנה. אם אנחנו עושים אינטגרציה, שילוב של המידע שנמצא ברשת אל הסמארטפון שלנו, אל המשקפי VR, אל ניתוח המידע, אנחנו יכולים ללכת עכשיו ברחוב ולקבל מידע ישירות אלינו. כאן אתם רואים את המידע דרך מסך, אבל זה יכול להיות גם... משקפיים, והמשקפיים החדשות של גוגל הם משקפיים יוצאות מן הכלל, זה נקרא, נראה כמו משקפי שמש, רגיל, לא כבד, לא נורא, אפשר לראות דרכם, מכיוון שהיום עברנו משלב של להיות רק בתוך עולם וירטואלי, לשלב שאנחנו קוראים לו Augmented reality, לשלב שבו אנחנו משלבים את המציאות עם המידע שמגיע. בטח אתם זוכרים את משחק פוקימון גו, משחק מדהים, אבל המשחק הזה היה פריצה דרך טכנולוגית, מכיוון שיכולנו ללכת ברחוב, לשים עלינו את הסמארטפון ולראות את המידע, את הפוקימון, את המידע שמגיע אלינו מהרשת, לראות אותו כאילו הוא ברחוב. השילוב הזה שינה לחלוטין את כל הטכנולוגיה. אנחנו היום מתקדמים לערים חכמות, ערים שיש בהן הרבה מאוד טכנולוגיה ומתאימים לנו את הסביבה שלנו אלינו בצורה מאוד ישירה. אם כך, אנחנו מתחילים להבין שיש כאן הרבה מאוד יתרונות לטכנולוגיה החכמה. היום אנחנו רק מעט מאוד החלטות יודעים לעשות בלי טכנולוגיה חכמה. מכיוון שאנחנו צריכים להסתמך על ניתוח מידע, אנחנו צריכים להסתמך על אפליקציות, על בינה מלאכותית. אנחנו היום כבר לא יודעים איפה כל המידע שלנו. אנחנו צריכים להסתמך על ענן ועל ניהול טכנולוגי הרבה יותר טוב של ענן כדי להעביר לנו את כל המידע. אנחנו לא תמיד יודעים שהמידע שלנו מדויק, כל הפייק ניוז. אז אנחנו צריכים להשתמש בטכנולוגיה ובאפליקציות כדי שיבהירו לנו מה נכון ומה לא נכון. ושימו לב, מי שיודע להשתמש באפליקציות של פייק ניוז, שתתריע לו מתי יש בעיה ומתי זה אמת, יודע הרבה יותר טוב מכולם. התעשייה משתנה לגמרי, וממנה גם יכולות האנוש. הטכנולוגיה משתפרת, היא מדויקת, תהליכים טכניים, היא מתאימה את עצמה אלינו. ושימו לב לטבלה שיש כאן, אם תדעו לקרוא אותה נכון, אנחנו משתמש, עושים היום הרבה יותר בפחות זמן. משתמשים בהרבה מאוד טכנולוגיה ומוצאים הרבה יותר. והנה משימה להפסקה הקרובה. אנחנו הרי רוצים לחשוב על איך ישתנה שוק העבודה. אני מבקש מכם לרשום לפחות ארבע דוגמאות לשינויים שאתם חושבים שיקרו בעיסוקים העתידיים, והם נובעים מהטכנולוגיה החכמה, אותן טכנולוגיות שדיברנו עליהן עכשיו. תודה רבה לכם. ‫חזרנו, שלום לכם, והנה, אחרי ששוחחנו על הטכנולוגיה ועל ההתפתחות הטכנולוגיה, ‫וכמה זה חשוב, ‫וכמה היא משפיעה עלינו, וכמה... כל אחד שבאמת יודע ‫לעבוד עם הטכנולוגיה ומכיר את הטכנולוגיה, ‫זה חשוב, ושימו לב מה אמרתי, ‫לפי סדר החשיבות, ‫יודע איך לעבוד עם הטכנולוגיה ‫ומכיר את הטכנולוגיה. לא, ‫אחד מהם לא מספיק. ‫אז אם כך, אנחנו רוצים לדעת... אז מה אנחנו צריכים ללמוד כדי להתקדם בעולם התעסוקה העתידית שכולו יהיה מבוסס על טכנולוגיה? כולו, ללא יוצא מן הכלל. בואו נראה קודם כל מה הדברים שהשתנו לנו מסביבנו בעולם של היום, וגם ימשיכו להשתנות הלאה. הדבר הראשון, אורבניזציה. אנחנו גרים היום בבתים שהם נהפכים להיות יותר ויותר טכנולוגיים. ‫אנחנו מכניסים לתוך הבית יותר טכנולוגיה, ‫והטכנולוגיה משפיעה עלינו. ‫תחילה אנחנו מכניסים מוצרי חשמל פשוטים יותר, ‫תנור, חונת כביסה, ‫אחר כך מזגן, ‫אחר כך מתחילה טלוויזיה. ‫עכשיו אנחנו כבר מכניסים אינטרנט, ‫לאט-לאט אנחנו מכניסים ווי-פיי, ‫ובעזרת הווי-פיי אנחנו יכולים עכשיו ‫להתחיל לשלוט על אותם מוצרי חשמל ‫שהשתמשנו בהם קודם ‫והכנסנו אותם לתוך הבית. בהמשך אנחנו כבר נוכל להכניס וירטואל ריאליטי, כן, לתוך הבית, וירטואל ריאליטי. <laughs> זה חדר המשחקים שלנו יהיה שם, אבל לא רק חדר המשחקים, אלא אם אנחנו נרצה לאפות עוגה ואנחנו נרצה לדעת את התפריט, אז פעם היינו מתקשרים, אחר כך היינו נכנסים לאינטרנט, אבל עוד מעט אנחנו פשוט נוכל לשים את המשקפיים ולראות או להיכנס לעולם אופי העוגה, ופשוט לעשות את העוגה יחד עם הטבח הווירטואלי שיהיה יחד איתנו. לאחר מכן תהיה הולוגרמה, הוא פשוט יהיה לידינו. וגם זו טכנולוגיה שאנחנו נוכל להכניס אותה. חבר'ה, בהמשך, הוא פשוט יהיה בתוך הראש שלנו. אבל זה באמת בהמשך. אבל ערים חכמות, המשמעות היא שגם סביבנו, סביב המגורים, יש יותר ויותר טכנולוגיות. יותר מצלמות שיכולות לצלם גם מקומות חנייה פנויים ולהודיע לנו איפה יש מקום חנייה. יש חיישנים בפחי אשפה ש... יכולים להודיע לרשות המוניציפלית מתי הפח מלא ומתי הוא מתרוקן, ולא צריך לחכות שיהיה רק את הסבבים, אלא פשוט אפשר לאסוף אותו. המשלוחים יהפכו להיות הרבה יותר מהיר באמצע, באמצעות רחפנים. זיהוי תקלות מסביבנו יוכל באמצעות מצלמות שיהיו על ידי רחפנים, או אפילו על ידי לוויינים שיוכלו לצלם בכל רגע נתון את הסביבה שלנו. השליטה של הרשות על הביוב, על הניקיון, ‫היא הרבה יותר טובה, ‫והכול יהיה הרבה יותר מהיר. גם צורת המגורים שלנו תשתנה, תשתנה, אבל לא נדבר על זה כרגע. ומכאן אני רוצה לעבור לחיי היום-יום. המזון שלנו משתנה. הוא יותר ויותר מלאכותי, יותר ויותר אלמנטים לא טבעיים נכנסים. גם האלמנטים האורגניים הטבעיים נשלטים באמצעות טכנולוגיה, כי בלי טכנולוגיה לא היינו יכולים להשתמש בהם. אנחנו יכולים לאחסן מזון... לאורך יותר זמן, אנחנו יכולים לאחסן מזון בצורות שונות, אנחנו יכולים לשנות את מבנה המזון, והנה הטכנולוגיות האחרונות מראים לנו שניתן לפתח אפילו המבורגר, שהוא נראה כמו חי, אמיתי, טבעי, הכל מלאכותי, והוא יהיה טעים בדיוק אותו דבר, ויאפשר לנו את כל החומרים המזינים שאנחנו צריכים. אנחנו רואים שהמסחר משתנה, אנחנו יכולים כבר מזמן לקנות באמצעות האינטרנט, אנחנו יכולים לקבל משלוחים באמצעות רחפנים. הכל מאוד קל, מאוד טוב. יש מקומות בארצות הברית שממש ככה נוהגים. בישראל אנחנו נכנסים לזה לאט לאט. יש את האלמנט של בריאות דיגיטלית שהתפתח בצורה מטורפת בתקופה האחרונה, עם יותר טיפולים מרחוק. כן, טיפולים מרחוק. מנתח שיכול לנתח בלי לגוע ברופא, אלא להפעיל מכונה שנמצאת בצד השני של העולם. אנחנו יכולים באמצעות מצלמה לנתח את האור ולנתח... לקבל מחיישנים רחוקים, לקבל את הטמפרטורה של האדם ‫ולאבחן כמעט מיידי את מצבו בלי להיות לידו. מכונות מתחילות להיכנס ‫ולאבחן את המצב באופן מיידי. אנחנו גם רואים שהלמידה שלנו מתחילה להשתנות. הנה אנחנו לומדים ככה בצורה קצת שונה, ובעתיד אנחנו ניתן יותר ויותר משימות לכם. אתם תוכלו ללמוד יותר ויותר בצורה עצמאית ולהתפתח הרבה יותר מהר וגם לכיוונים הרבה יותר רחבים, מכיוון שאם אנחנו לא צריכים להגיע לכיתה או לא צריכים להיות צמודים לרופ... למורה מסוים, אז אתם יכולים ללמוד בעצם כל מקצוע ולבקש ללמוד אצל מורה שבכלל נמצא עכשיו בסין והוא יודע ללמד בסינית, אבל תוכנת התרגום תתרגם לכם את זה מיד ואתם תבינו אותו בשפה שלכם ואז אתם יכולים ללמוד כל דבר בכל רגע נתון. מכל מקום בעולם, תחשבו על זה. וכבר הזכרתי את הגלובליזציה, אז בואו נראה. כן, העולם מונח לכף ידינו. אנחנו יכולים לשנע סחורות ממקום למקום בעולם, לדבר עם כל אחד, ללמוד מכל אחד. לאט-לאט זה מתקדם, אבל זה כבר כאן. כרגע יש לנו תרגום סימולטני בכתב. לאט-לאט התרגום הסימולטני יהיה גם בעל פה, ייכנס לתוך הלימוד שלנו. יהיה מאוד כיף. היצור יואץ. ולמה היצוא יואץ? מכיוון שאני שאומנם המכונות שמייצרות נמצאות במדינה אחת, אבל אם אני יכול לשנא אותן מאוד מאוד מהר, יש פרויקט מאוד יפה היום של שינוע באמצעות תעלות מתחת לאדמה. תחשבו על זה. במהירות הבזק אתה יכול לשלוח בתעלות שעור כמה אלפי קילומטר, אתה יכול לשלוח מטענים ממקום למקום, וזה פשוט לא מפריע לאף אחד, זה לא מפריע לבני אדם, זה לא מפריע לשום דבר, זה פשוט... כמו בבית חולים, שאתם רואים את הצינורות שעפים שם, אה, אה, ממקום למקום, מידע עובר ממקום למקום, זה חלק מהתכנון שאולי יגיע. אז מה נדרש מאיתנו? קודם כל, הבסיס לכל השינויים האלו ולכל ההתפתחות של הטכנולוגיה החכמה, לא התעשייתית שכבר עברנו, אלא החכמה שאליה אנחנו נגיע, זה נתונים. צריך לדעת. איך לאסוף נתונים, איך לנהל נתונים, איך לנתח נתונים, איך להשתמש בנתונים. כל אחד, נכון להיום, שידע להשתמש בדאטה, נתונים, באופן מושכל יותר, מתקדם יותר. נתונים, זה הבסיס. השלב השני הוא הראיונות דיגיטלית. לא רק להכיר את הטכנולוגיה, כמו שאמרנו מקודם, אלא לדעת איך להשתמש בה נכון. כל אחד יכול להסתכל על המסך ולהיכנס לזום. אבל מי שיודע להיות הוסט, המארח, מי שיודע להשתמש לחלק לחדרים, לעשות סקר לפני כן, להעביר אחריות מאחד לשני, להעלות מצגת, כבר יודע להשתמש בזום טוב יותר, וכבר יכול לשדרג את האינטראקציה שלו עם כל הסביבה. הוא כבר מתקדם יותר, יבקשו ממנו יותר לעשות, ייתנו לו יותר כסף. מכיוון שחלק גדול מהאינטראקציה שלנו בעתיד תהיה באמצעות אלמנטים כאלה ואחרים, ולא משנה איך יקראו להם, זום, טימס, ווייבקס, זה בכלל לא משנה, גרופס, הכל אפשר להשתמש. אנחנו צריכים לדעת איך לשלב פיזי ווירטואלי. אז היינו יודעים, ידענו לשחק בחוץ, כדורגל, וידענו לשחק בפלייסטיישן, כדורגל. אבל בואו נחבר את זה ביחד, ובואו נראה איך היום בארצות הברית משחקים פוטבול, כאשר לשחקנים יש עדשה, לשחקן הראשי יש עדשה על העין ואוזנייה באוזן, ולמאמן יש אוזנייה באוזן, ועוזרי המאמן נמצאים בכל הסביבה, וכל התהליך מתנהל כאשר הקווטרברג, זאת אומרת, האדם שמתחיל ומנהל את ההתקפה של הקבוצה, שומע את המידע, שומע את הניתוחים, רואה בעין... ‫איזה שהם נתונים וזוויות. ‫כן, כן, הוא פשוט רואה וירטואלית ‫זוויות על המגרש ‫ויודע עכשיו להתחיל לנהל התקפה, ‫ומי שיש להם את הטכנולוגיה הזאת, ‫ידעו לעשות את זה בצורה הרבה יותר מהירה. ‫וכן הלאה וכן הלאה. ‫זחייה, אם אתה, יש לך בגד מסוים ‫שמוביל אותך יותר מהר, ‫אתה... היה אפילו אה, בזמן מסוים ‫איסור להשתמש בבגדים כאלו ‫מכיוון שזה לא פייר. ‫בן אדם שלובש בגד טכנולוגי ‫ידע לשחות יותר מהר. אבל נכון להיום אנחנו כבר מתחרים כמעט על כל דבר, מכיוון שאנחנו יכולים לאסור על צחקנים או על אצנים להשתמש בנעליים שהן יותר מתוחכמות. אבל האמת, שמי שמשתמש בנעליים עם טכנולוגיה יותר מתוחכמת, אותו אצן ירוויח הסירית השנייה מהחבר שלו ויקבל את מדלת הזהב. תחשבו על זה, גם זה שם. אנחנו עוברים לייצור בהתאמה אישית. יותר ויותר מוצרים מיוצרים. בהתאמה לדרישות של לקוחות, אבל לא רק לדרישות של לקוחות באופן כללי, אלא אם יש מספיק כסף ואתה יודע איפה לקנות, אתה יכול לקבל מוצר שמתאים ישירות אליך. חברת מיצובישי, חברה שמפתחת מכוניות, הודיעה שאם אתה יודע למי לפנות ויש לך מספיק כסף, היא יכולה לייצר, יש לה פס ייצור והיא יכולה לייצר לך מכונית מותאמת אליך, בגובה, ברוחב, בצורת ה... מסכים מקדימה, איפה ההגה יהיה, הכל מותאם לבן אדם באופן אישי. ומדפסת תלת מימד יכולה להדפיס לך חולצה שמותאמת תפורה ישירות עליך. זה נראה הרבה יותר טוב, זה הרבה יותר נחמד, זה הרבה יותר נוח. אנחנו עוברים היום ממוצרים לשירותים. זאת אומרת, אנחנו היום, במקום ללכת ולקנות הרדיסק, אנחנו יכולים פשוט להזמין אחסון מקום. באינטרנט. במקום ללכת ולקנות משחק פלייסטיישן, אנחנו יכולים לקנות אותו ברשת ולהוריד אותו באמצעות האינטרנט, לשחק איתו כאילו הוא אותו דבר. במקום לקנות בהרבה מאוד כסף אופיס למחשב, אנחנו יכולים להיכנס לאתר חברת מייקרוסופט ולהשתמש באופיס אונליין, אופיס 365. אנחנו, יש לנו את אותו דבר, אנחנו רק צריכים חיבור לאינטרנט וזה הרבה יותר קל. אנחנו כבר עכשיו משתמשים באימיילים. או בג'ימל שנמצא במקום אחר לגמרי, בשרתים אחרים, במקום להשתמש בדואר שבו אנחנו רושמים את המכתבים ושולחים כמו שהיה פעם, הפכנו מוצר לשירות. ברגע שאני משלם על שירות כדי לקבל את אותו מוצר, אני בעצם משנה לחלוטין את המסחר, אבל גם משנה לחלוטין את הצריכה. אני יכול, אני יכול בעצם... שיהיו לי הרבה יותר מוצרים, אני יכול לקנות הרבה יותר מוצרים מכיוון שאני קונה שירותים, אני יכול לקנות שירותים או את אותו מוצר במקום שיהיה לי בבית ויישב לי לאורך זמן, אני יכול לקנות אותו לפרק זמן מאוד קצר ואז הוא עולה לי הרבה יותר זול, אני יכול הרבה יותר מגוון, אני יכול להיות בכל מקום שאני רוצה. שינוי גדול מאוד של כל התפיסה ותחשבו, כשזה עובר לעבודה, עובר לתעסוקה, איזה שינוי גדול זה עושה. בשנת 2012 הייתה הגדרה מאוד מעניינת. האפליקציות שיצליחו הכי הרבה, הן אפליקציות שיודעות לחבר בין המיקום הפיזי, בין חוכמת ההמונים, המלצות החברים, לבין היכולת שלך לניידות. זה נקרא social mobile location, או בראשי תיבות so-lo-mo. אם אתה יכול לחבר את הכל, ניצחת. Waze חיברה את הכל. אמנם גוגל מפס ‫היו גם כן שילוב של מידע ‫בא מהאינטרנט ‫לעולם הפיזי שאנחנו נוסעים, ‫אבל Waze גם חיברו את ההמלצות של החברים, ‫וברגע שהיה להם את שלושתם, ‫הם התקדמו בבת אחת ‫הרבה יותר מהר. ‫כמובן, אנחנו עוברים היום ‫להרבה יותר אוטומציה ‫ולאוטונומיה, מכונות שיפעלו בעצמם. ‫חברת טסלה של אילון... ‫הודיעה אה, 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 שבעוד... ‫בפרק זמן של כחצי שנה, ‫החברה של אילון מאסק ‫תפתח את המכונית האולטימטיבית ‫שתיסע לבד. ‫שם הם כבר נמצאים, לגמרי, עם אישורים. ‫וכמובן, המעבר ממידע לידע, ‫במקום לצבור הרבה מאוד מידע, ‫תוכנות פינה מלאכותית, ‫יתרגמו לנו אותו לפתרונות מיידיים. ‫אז... מי יעבוד יותר טוב? אדם, מכונה או שילוב. והשילוב הזה, אנחנו נדבר עליו. אז כבר היום 50% מהפעולות נעשות, שהיו פעם שבני אדם עשו בתעשייה, נעשות היום על ידי מכונות אוטונומיות. היום כבר 30% מסך העבודות שאנשים עשו פעם בתעשייה, עברו לידי מכונות. האם אתם יודעים שחלק מצי המשאיות של חברת וולמרט האמריקנית, עובדת אוטונומית וכבר פיטרה 70% מהנהגים? לא צריך אותם. הנהגים לא פוטרו מהחברה, הם פוטרו מלהיות נהגים, אבל עברו למקצוע חדש. ומי שהסכים ללמוד מקצוע חדש, והמקצוע החדש בתחום הדיור, המזון, הייצור, החקלאות, כל אלה צריכים היום הרבה מאוד ידיים עובדות. הטכנולוגיה עושה הרבה יותר טוב את הדברים המדויקים, את הדברים הטכניים, את השינוע ממקום למקום, ניהול חשבונות הרבה יותר טוב, מעקב אחרי אוספים, צילומים וניתוח. אוטומציה של פעולות, אבל היא לא יכולה לעשות עדיין מה שהאדם עושה הרבה יותר טוב. את היצירתיות של האדם, את הבנת הקשרים, השפה, הניואנסים, התרבות, ההתאמה לצרכים האנושיים, תהליכי משא ומתן, ייעוץ פיננסי, בתנאי אי ודאות, הדברים האלה הם הדברים שיהיו חשובים ביותר בעולם התעסוקה העתידית, הם יהיו עדיין אצל בני אדם, אבל גם יהיו מקצועות שישולבו בין השניים. קודם כל, לגבי מקומות העבודה הבאים, בגלל כל השינויים האלה, אנחנו פחות ופחות נראה ארגונים שאנחנו נהיה שכירים בהם לאורך כל חיינו. אנחנו נעבור ממקום למקום, אפילו מקום העבודה ישתנה, אנחנו נרצה להיות פרילנסרים, אנחנו נר... העבודה היא לא תהיה כשבן אדם אחד יושב במקום אחד ועושה את אותו דבר, היא תהיה כל הזמן במשימות, כל הזמן מוצרים יתפתחו. ומנהלי המוצר יהיו אלו שיובילו, מנהלי הפרויקט יהיו אלו שיובילו, מנהלי הלקוח יהיו אלו שיובילו. כל אותם אנשים שידעו לקחת את מגוון הטכנולוגיות ואת אפשרויות הפעולה, הם אלו שיובילו פרויקט-פרויקט. ויכול להיות שאם אני אלמד עכשיו תכנות, אז אני אהיה בפרויקט אחד, ואחרי כמה זמן אני אהיה בפרויקט שני, וכמה זמן אני אהיה בפרויקט שני, וכמה זמן בפרויקט שישי, אני פשוט אעבור ממקום למקום. השילוב... של הטכנולוגיה החכמה עם בני אדם יהיה כבר חלק מהותי. אנחנו נוכל לשים על עצמנו איזשהם משקפיים ולבצע פעילות, פעילות מאוד מסוכנת, כאשר רובוטים נמצאים רחוק ואנחנו יחד איתם. וכבר עכשיו זה קורה בים, כאשר או, במט... או במטוס, כאשר קורה משהו, האדם שנמצא במגדל הפיקוח יכול כבר להתחבר למערכות של המטוס ולהשפיע עליהם. הדבר הזה נקרא, שימו לב, HITL. Human in the Loop. אנחנו, היום יש מערכי מודיעין שמטוסים ללא טייס נמצאים מרחוק, אדם יושב מהצד, הוא מקבל את המידע, הם אוטונומיים, הם זזים לכיוונים שונים, אבל האדם שנמצא בתוך הלופ מקבל את המידע, יודע לנתח אותו ולתת את ההוראות הלאה. קצב השינוי מגדל מרגע לרגע ואורח החיים שלנו יהיה כולו בהתאמה לטכנולוגיה. מקום העבודה השתלב באורחים שלנו. כבר היום יש מקומות שבונים בתים, כאשר החנות למטה, התעשייה באמצע, בתי הספר, קומה חמישית-שישית, בתי מלון קומה תשיעית, והמגורים בקומה עשירית עד שלושים. וככה אתה פשוט יורד, והסופרמרקט נמצא באותו בית, העבודה, התעשייה, בית ספר, הגן, הבילוי, הכל נמצא באותו מקום. וכל מה שאתה צריך, שימו לב מה קורה היום, לקחת את הבניין, להפוך אותו להיות סטרילי, להבין שכל מי שנמצא שם הוא בריא, ועכשיו אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה בתוך הבניין לאורך הרבה מאוד זמן. יהיו אנשים שיביאו את הסחורה, אבל יהיו גם רובוטים שישנו את הסחורה. שיטת העבודה הזאת, שיטת המגורים האלה, שיטת העיסוקים האלה, זאת השיטה שמתקרבת אלינו יותר ויותר. יהיה הרבה מאוד דגש על איכות הסביבה. קיימות, סביבת עבודה שיתופית, אנחנו נרצה לתקשר מכל מקום לכל מקום עם החברים שלנו. הש... הארגונים ישתנו, התקשורת תהיה הרבה יותר וירטואלית, הרבה יותר מקצועות צמיחה, איך, איך להשתמש בטכנולוגיה, איך להתפתח יהיו. יהיו מיקוד בתחביבים ואנחנו נהפוך את התחביבים שלנו למקצועות. חבר'ה, כדי להיות בני אדם בעולם של טכנולוגיה, אנחנו צריכים ללמוד הרבה מאוד תכונות אנושיות, חמלה, אמפתיה, תבונה, אסתטיקה, אנחנו נדבר על זה בשיעור הבא בהמשך. והנה משימה לקראת הסוף. מפעל עתיר טכנולוגיה רוצה להתרחב ולהגדיר את כושר הייצור. המפעל התבקש לרכוש טכנולוגיות ולגייס עובדים, לשלב בן אדם למכונה. איזה טכנולוגיות תציעו לו לקנות כדי שהשילוב בן אדם למכונה ‫יהיה השילוב המוצלח? ‫מה המיומנויות, לפי דעתכם, ‫שיצטרכו להיות אצל העובדים ‫כדי שיוכלו לשלב את אותן טכנולוגיות ‫שעליהן עניתם בשאלה מספר אחת? ‫והנה עוד שאלה מאוד מעניינת, ‫שאלה שבהמשך עוד ננסה להתמודד איתה. ‫האם העבודה בתוך הארגון ‫תהיה אותו דבר כמו היום? ‫האם העבודה תהיה... כאשר נגיד מתכנת יושב כל הזמן, או אדם שעובד מול לקוחות יושב כל הזמן ליד הטלפון, או בסופרמרקט יהיו את הקופאים, או יהיו אנשים שישטפו מכוניות, האם יהיו תהליכים שונים? מה לפי דעתכם? תודה רבה.